גם היום קול אחר בוודאי. פרופסור יגי לוי, מהאוניברסיטה הפתוחה, שלום לך. שלום גיא. כן. אני רוצה לקחת אותך לפער של 20 שנה. וואו. טייסי המילואים, לצד יוצאי יחידות מיוחדות, יחידות מודיעין, שמתנגדים להפיכה המשטרית, איימו בסרבנות. שר הביטחון לשעבר, שאול מופז, גילה הבנה. יש הבדל בין כאלה שלא מתייצבים, ואומרים אנחנו סרבנים, לא נענים לצו. לבין כאלה שמחרון הפעם ומהכעס שלהם הם מאיימים בסירוב. ואני חושב שצריך להקשיב להם. אבל לפני עשרים שנה הוא חשב אחרת. ב-2003, בעיצומה של האינתיפאדה השנייה, הודיעו 27 טייסים, רובם במילואים, שמתנגדים למה שהם קראו ביצוע פקודות תקיפה בלתי חוקיות מהסוג שמבצעת ישראל בשטחים, כמו סיכולים ממוקדים שמסכנים אזרחים בעזה. שר הביטחון אז מופז גינה את הטייסים. הודיע שהמכתב שלהם מעניק עידוד מורלי לגרועים שבאויבי ישראל, וישאר את השעייתם לאלתר. אבל הטייסים של 2003 רק איימו ולא סרבו, ובכל זאת הושעו מיד וזכו לגינוי, ולא להקשבה כמו זו שמציע עכשיו מופז למוחים של 2023. זה מה שקרה לגנרלים כמו מופז, גם יעלון שאמר דברים דומים. מה קרה בינתיים לליכוד, מפלגת השלטון, אז והיום? שרת ההסברה, גלית דיסטל אטבריאן, גינתה את הטייסים המאיימים וקינתה אותם נפולת של נמושות. אני... ואם רוצים להיות מאוחדים, אז אפשר לזה. לקרוא לטייסי ו... מינויים אלה אני... שיוצאים לגרוחות לא, מעבר לא. לא. לקווי האוהב נפולת לא. של נמושות? לשלוח אותם לעזאזל? לא. לפני כ-20 שנה, דוב וייסגלס, שהיה ראש לשכתו של מנהיג הליכוד דאז, אריאל שרון, הסביר שלמכתב הטייסים ב-2003 הייתה השפעה להחלטת שרון ללכת להתנתקות. הוא קינה את המאיימים בסרבנות באמת מיטב הנוער. איך נסביר את הפער מגינוי הטייסים מצד אחד לענישתם ולהבנה מצד שני? ממיטב הנוער לנמושות, מה השתנה? הרכב של הצבא. המאיימים בסרבנות מייצגים את המעמד הבינוני-חילוני, העיליתה הצבאית של העבר, שעדיין נוכחת בתפקידי העילית ובמערך הטכנולוגי. אבל את עבודת השיטור בשטחים עושים בעיקר מזרחים ממעמד הביניים ומטה, חופשי כיפה ויוצאי ברית המועצות לשעבר ואתיופיה. הימין אוהב לצטט, לפעמים גם לסלף. את הנתון שלפיו כ-78% מהנופלים בלחימת הבט"ש לא בסבבי הלחימה. בגדה וברצועת עזה מאז סיום האינתיפאדה השנייה הם מהפריפריה. לוחמי השיטור לא יאיימו בסרבנות נגד ההפיכה המשטרית. וכך מתפתח בשנים האחרונות שיח שבו אנשי ימין ודתיים חשים שתרומתם לצבא מתעצמת, אך לא זוכה להכרה, ולכן הם מגמדים את תרומתם של יפי הבלורית והתואר של אתמול. הרב אלי סדן, ראש מכינת אלי, הדגיש כבר לאחר ההתנתקות את הצורך של הציונות הדתית לתאר את הצבא מזיהומו החילוני ואמר על מייסדי חיל האוויר הם הקימו חיל מופלא אבל הביאו משם, ארצות הברית ובריטניה, את תרבות הטייס של עמים אלו הספוגה בשחצנות יין ונשים. השיח הזה החריף ככל שנחשף אי השוויון בנוכחות של צעירי הפריפריה בתפקידים הטכנולוגיים. הילדים שלהם כבר לא משרתים בגולני! או במג"ב או בגבעתי, קצת עדיין כן. הם הולכים ל-8200, הם הולכים לתלפיות, הם הולכים למודיעין. כיום, כשבני המעמד הבינוני חילוני עוד משרתים, אבל מתנים את תרומתם בסיכול ההפיכה המשטרית, שולחים אותם לעזאזל. מי שאומר, אני לא אתגייס למילואים בגלל שהממשלה הזו לא מוצאת חן בעיניי, אז בהחלט שילך לעזאזל. בשורה התחתונה, נתפתח כאן מאבק מעמדי על זהותו של הצבא. בשונה מ-2003, הצבא לא מתגונן נגד תיאום מבפנים על פקודותיו, אל הימין קורא תיגר על זהותו של הצבא שמנסה להתקיים בו בזמן כצבא הייטק שנשען על קבוצות המבוססות אך גם כצבא שיטור הנשען על קבוצות ממעמד נמוך ועדתיים. לכן הפעם, להבדיל מ-2003, צה"ל ובכירה ושעבר מגינים על הטייסים ועל האנשים שבלעדיהם לא התקיים צבא ההייטק. או לפחות, כמו שמופז אמר, הצבא מקשיב להם. פרופסור יגיע לוי, אני חושב שאני צריך להקשיב שוב למה שאמרת, כדי להבין, אני חושד שבעומק אמרת דברים מאוד מטרידים. אבל אני אקשיב שוב, ויכול להיות שזה מאוד מאוד אופטימי, מה שהצגת כאן. תודה רבה לך. תודה, תודה לך, גיא.